עכשיו אנחנו נסביר עוד נקודה נוספת. כדי למנוע שני דברים יש כאן. כדי למנוע התחברות עם גויים, הקדוש ברוך הוא עשה את האינתיפאדה הזאת שמתחילה לפעול חזק בלוד, רמלה ועוד כל מיני ערים ערביות, לשתי סיבות. סיבה אחת, למנוע את הקמת הממשלה השמאלנית. ממשלת שינוי בגימטריה השמאל, בדיוק. הם רצו להישען על ערבים. פורסם בערוץ 7 היום. מה? האם פורסם בערוץ 7, שרציתי לכאורה גם במייל, שבנט ולפיד רצו להודיע על הממשלה כבר עוד אתמול או שהיום, אבל לא יכלו כי... ברור, ברור, הקדש ברוך הוא. ובא התפרעויות האלה. אני אמרתי בטח אולי זה בשביל שלא נעשה טעויות כאלה. ברור, זה אין ספק, זה ספק. זה בא למנוע את... אני אגיד לכם ככה, סתם כדאי שתשימו לב לפסוקים. אשר פיהם דיבר עכשיו, וימינה ימין שקר, זה נאמר בני נכר. אבל לא רק בני נכר, תשימו לב גם כן. ימינה ימין שקר. מי זה ימין שקר? ימינה. כן. ימין שקר. פיהם דיבר עכשיו, הוא הבטיח לא להיכנס עם הרבים בשם אופנו. אבל מה גימטריה דיבר עכשיו? בן נתניהו. יותר חשוב להם להנקם בנתניהו מאשר לעשות מה שצריך לעשות, להפר את כל הבטחת הבחירות שלהם, ללכת עם, עם המשותפת, לא רק עם רע"מ. רע"מ לפחות דיברו, זמרו זמירות חדשות, לכן אמורות עכשיו סותמו את ה... לא. אני הייתי אומר יותר מזה, חז"ל אמרו לנו, לא נבראו רע"מים אלא לפשט הקמומיות שבלב. כל הסיפור עם רע"מ, שבהתחלה היה נראה שאפשר אולי להתחבר עם רע"מ, כמו שהוא זימר זמירות חדשות יותר. יש ברוך הוא יראה לנו מזה. ברנחה בידוע שעשיו שונא ליעקב. כמו שעשיו שונא ליעקב, גם ישמעאל היה שונא ליצחק. חז"ל אומרים, כמטלה לירא חצי ממוות שישמעאל רצה להרוג את יצחק. קרא לו חצי ואמר, אני משחק אני. אז זאת אומרת, כאן, אין בספק, התזמון המוצלח משמיים, שיום ירושלים ייפגש עם הרמדאן, וכאן יהיה מהומות חדשות. זה סוגר כרגע, אין לי ספק שזה ימוטט. מישהו כבר אמר, היירוט הראשון היה יירוט הממשלה. ממשלת השמאל יירוטה על ידי הטילים של חמאס. כשחמאס ירה אתמול ירושלים, גם המספר מעניין, 7 טילים. 7. איזה 7 טילים? 7 טילים ירה לכיוון ירושלים אתמול. איפה? אתמול. איפה? ירושלים. ירושלים? עצמו? לא, נפלה בקריית ענבים וטלסטון. כן, כן. פרבר ירושלים, זה נפל בטוב, פרבר ירושלים. שבע זה גם כי מזכיר לנו את העניין הזה של שמיטה שבדרך. שמיטה זה תמיד זמן של אחרי את הימים. המילה שמיטה בעצמה, גימטריה משיח בן דוד, משיח, משיח, המשיח, עם אחד יותר. המשיח יוצא בגימטריה שמיטה, אם תוסיף אחד לכולל. אנחנו יודעים שישית קולות, שביעית מלחמות, שמינית בן דוד בה. הקדוש ברוך הוא רצה לפרק את הממשלת השמאל הזאת, כי זה היה אסון גדול לעם ישראל. לא למדנו מההתנתקות, לא למדנו מאוסלו. רצו ללכת, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך ליבם לשנוא עמו. עשה לנו כאן לא דבר פשוט. עשה לנו את העניין הזה של... שהחברה הערבית לא יכולה להיות שותפת. ממילא מה קורה? יהיה בחירות חדשות. השמאל לא יכול, נתניהו נכשל, לא יכול היה להקים ממשלה. השמאל היה בטוח שכבר הקים ממשלה עם רע"מ, וזה התבטל כרגע. אבל
וגם אתמול קרם לו אותו דבר. הקדוש עשה גם שהערבים הישראלים השתדלו, כדי שהלחץ על רם מבפנים לא יאפשר לו לעשות מה שרוצה. אף על פי שכנראה הוא היה פרגמטי, רצה להרוויח כאן, להכניס את הערבים הישראלים לתוך החיים, אבל הקדוש לא מאפשר. לא לכם ולנו לבנות את בית השם, לא לכם ולנו לבנות מדינה. אותו יסוד, למה? יש סכנה גדולה שהוא רוצה לחתור מבפנים. מה שרם כל כך רצה, איזה שני מובנים, או בגלל שהוא יפנים, שמדינת ישראל זה קיימה, שהגימטריה של השנה שלנו היום זה כבר עד. התחלנו את שנת 74 למדינה. השנה 74 למדינה זה גימטריה עד, בעניין עד עד, בעזרת השם, או עד. היית עכשיו נפילה בחולון. מה? עכשיו הודיעו לי. שמה? עכשיו לפני דקה היית פיצוץ בחולון. כבר בחולון הגיע. מה קרה? בחולון, פשוט הגיעה הפצצה של הערבי. מה? הפצצה, יריע מיד. כן, אני יודע, מה קרה בחולון? ששם פגעו, שם נפל הסקאד, לא סקאד, פצצה. גרד, גרד. מה? גרד נפל. כן. ומה קרה? נפל, לא קרה כלום כנראה, הם לא יודעים. שם יעזור, בינתיים היה ניסים גדולים. כן. ניסים גדולים, זאת רואים פה שהקדוש ברוך הוא כאן מכניס את העניין הזה באופן מיוחד, זה לא סתם ככה. אז כמו שהסברנו, הדבר למחוק, כנראה להרבה שנים, החלום הזה של ממסדת שמאל, שתישן על ערבים, נמחקה. עדיין אני לא רואה שהפוליטיקאים הטיפשים האלה מבינים, בגנץ כנראה פחות טיפש מכולם, הוא אומר, עכשיו זה לא זמן לפוליטיקה. אבל אחרים שעדיין חולמים להקים ממשלה שתישען על ערבים, הם פשוט רואים מכמה זה שוחד מעבר עיני חכמים וסלט דבר צדיק. מה שעשה רבין ופרס באוסלו, לא? אה? מה שיהיה באוסלו, עם הסכם אוסלו. כן, הקדוש ברוך הוא רחם עלינו ועשה את זה. זה דבר מוסף. יש כאן, זאת אומרת, אבל זה פה אני רוצה להראות לכם כמה דברים חשובים להבין. כתוב בגמרא, אין בן דוד בא עד שתכלה, לא כתוב תתבטא, תכלה מלכות הזולה. כשתכלה זה בגמרא 750. ויש פסוק בתנ״ך שמתאים לזה, והוא, התפרדו כל פועלי אבן, התפרדו כל זה 750. פה יש פירוט. קדוש ברוך הוא עשה שהערבים משתוללים. תכלה, כמה קודם אמר? כשתכלה מלכות הזולה בישראל. כן, כמה זה בגימטריה? שתכלה זה 750. מלכות הזולה... תכלה זה צריך להיות 455, לא? לא. תו 400, כף 20, למד 30, 450. שין ותו זה 700. מה? שין ותו זה כבר 700. אבל תכלה. שתכלה. ברור, כן. כתוב גם שם הגמרא ומלכות הזולה. מלכות הזולה בגימטריה בדיוק, אם אתה מוסיף את השניים הכולל, יוצא ביבי נתניהו. ומי מתנגד? לפיד, איפה כתוב, איפה זה כתוב? כתוב, מאיפה אנחנו יודעים שתכלה מלכות הזולה של נתניהו? כי כתוב, וחרת את הזלזלים. זה הפסוק, והסמך זה אומרת הגמרא, זה לשון זול, אחרת את הזלזלים. זלזלים בגימטריה לפיד בדיוק. גם סיוון, עכשיו יום ראש חודש סיוון, סיוון בגימטריה בלפיד, שיח בלפיד. עדיין לא מבין מה זה שיח בלפיד, זה חודש זה שיח בגימטריה, שווה לשיח. וסיוון זה בדיוק בגימטריה בלפיד. לפיד זה 124, סיוון זה 126. ברור שיש כאן דברים גדולים מאוד שמתגלגלים, במיוחד ששבועות זה זמן לידת דוד. זה לא רק קבלת התורה, כי קבלת התורה זה חלק מהכנה לקראת המשיח. הרי, ועומדנו לפני הר סיני, נתקן חטא אדם הראשון. חזרנו עם ישראל שעמדו בהר סיני, פסקה זומתם. לא יצא גם למות, כמו אדם הראשון לפני החטא היה. אם מלך את הרגל, אז הכל היה אחרת.
ההכנה, קבלת התורה, קבלת התורה. יש קבלת תורה, יש מתן תורה. קבלת התורה זה מצדנו, מתן תורה זה מצדו של הקדוש ברוך הוא. היום אנחנו מתחילים את חודש סיוון. חזרנו עם היסור מיפידים באחד החודש השביעי. והיסור מיפידים מהמלאק שהכר אותם, וזהו אותנו בתשובה מסוימת, כמו שאנחנו מציינים השבוע. אתמול עוד חגגו, אני לא יודע מה פתאום אתמול, כי זה היה למעשה ב-9 למאי, או ב-8 למאי, אצל הרוסים 8 למאי, אצל המערב 9 למאי, הקניית גרמניה. סוף מלחמת העולם השנייה של רגל. שלשום היה. 9 למאי אני יודע, אבל חגיגה אתמול שמעתי רק ברדיו על החגיגה שהזכירו את זה. אולי הזכירו את מה שהיה ב-9. אבל אני אומר לך, ברוסיה חגיגים ב-8, זה היה בשבת. נחילה ב-9 בקום, לא, ברוסיה זה 8, במערב זה 9. רוסיה נוהג לחגוג ב-9 למאי, כל שנה. 9 למאי זה אירופה המערבית. אולי הם יצטרפו לחגיגות של אירופה המערבית. בהתחלה, הרוסים יום אחד קודם קיבלו את הקנייה של גרמניה. לא חשוב. לא משנה, 9 למאי, לא זה הנושא. הנושא שאתה בדיוק, אנחנו היינו בסיום של גוג ומגוג. אותו תאריך עברי, שמלחמת העולם השנייה נגמרה בתאריך העברי חבר ביער, אותו תאריך פרצה מלחמת ששת הימים, כדי לומר לנו שזה המשך. אז גם פה אני רוצה להראות לכם את הנושא הזה, כאילו היום האינתיפאדה הזאת החדשה היא המשך של מלחמת ששת הימים. כמו מלחמת ששת הימים קיבלנו את ירושלים, התקדמנו צעד לגאולה, וברוך עכשיו פירק את ממשלת השמאל. מה? פירק את ממשלת השמאל. מי? המראות עכשיו, הקדוש ברוך פירק את ממשלת השמאל. כן. כדי שלא תקום ממשלת השמאל. וזה הכנה למשיח. למה? כתוב, ביום הקום מצוקה דוד הנופלת. הנופלת, אם אנחנו מדברים על הנופלת, תפכו את המילה הנופלת, זה עושה אסוציאציה. הנופלת יוצא נפתלי. סוכה דוד, דוד כתוב שם עם יוד, דוד, דוד בגימת הביבי. אולי הכוונה שבכל זאת תקום ממשלה בסוף ה-28 יום, למה? דוד עם יוד זה 24. כן, זה דוד. כן. דוד עם יוד, כמו כן. בדברי הימים. יש דוד של ספר שמואל, במלאכים זה דוד, זה דלת, יוד דלת זה 14. בדברי הימים ובתנ"ך זה מופיע עם יוד, דוד של 24. יש שתי דוד. לכן ביידן, כתוב שכשאלה ממשלה, אנחנו התחלנו להתחכך עם ביידן עכשיו, כשאתה יודע, אמריקה וישראל, עולים כעת על מסלול של התנגשות מסוימת. בגלל החוקים של להכשיר את ההתנחלות הצעירה ועוד כמה דברים. להכשיר? להכשיר את ההתנחלות הצעירה, מה שהיה ליכוד. אנחנו עומדים, יש מסלול התנגשות מסוים עם ארצות הברית, זה גם כחלק מן הגאולה, כמו שיעקב מישי אומר, חרלף, שבאחרית הימים גם המדינות שעזרו לנו יחזרו בהן. ולכן אני אומר שעצם הדבר שזה כעת מעכב את ה... אני לא יודע ברור למה, לא יודע ברור אם לא תהיה ממשלה. אני חושב שלא תהיה ממשלה, יהיה בחירות חמישיות, אולי שישיות ושביעיות גם כן. למה? כי חזון אמרו לנו שהמשיח יבוא כשלא תהיה ממשלה בישראל. והראינו שבאמת כבר אנחנו בבחירות הרביעיות להנחה, מדברים כבר עכשיו די ברור על בחירות או חזרה בתשובה של הסרבנים, של כולם. של הסרבנים הימנים, של סרבנים של רול השמאל. ירזו בתשובה, אז יהיה ממשלת תמין. או שיותר סביר אומרים שיהיה בחירות חמישיות כבר. כבר מדברים שהסיכוי לבחירות חמישיות גדל פי כמה. הוא למעשה כרגע הסיכוי הכי גדול. למה? אין מאשר בישראל. החמאס גם כן ניסה לצל את זה, הוא חשב שאם נשאר בישראל, יותר קל להתקיף. הם יש בעל בית למדינה. ברוך השם שהקדוש ברוך הוא יראה לנו שהוא טרח כאן, בנקודה הזאת באופן גדול. על כל פנים,
אנחנו צריכים להסתכל כאן בהכנה למשיח, שישית קולות, שביעית מלחמות, אנחנו עדיין לא יודעים מה יהיה עם איראן. אנחנו רואים שביידן עשה לנו נזק גדול מבחינת איראן. סעודיה שנשענה, עזרה לנו הרבה לעשות שלום בין הערבים. היום היא נסוגה, כי ביידן לא נותן לה את הגיבוי שטראמפ נתן לה. פוחדת מאיראן. טוב, זו נקודה שנייה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד נקודה חשובה. בניית התבוללות. למה קורה עכשיו האסון הזה של התבוללות? למנוע התבוללות. מה הכוונה? אני חוזר קטע על אחד השירים שלי, כבר דיברתי על זה קודם. הפך ליבם לשנוא עמו. אנחנו צריכים לשים לב לנקודה מאוד מעניינת. כל פעם שהיהודי רוצה להתחבר אל הגוי, הגוי נותן לו סטירה. אין לך התחברות יותר גדולה מזה מאשר לעשות את אבאס סנסור, שר בממשלת השמאל. הם דיברו לעשות את השר בממשלת השמאל, לא רק תמיכה מבחוץ, כי הוא טען, או שאני מצביע בעד, ואז אני חלק מכל העסק, כדי שישתלם לי, שיראו שאני לא סתם טיפש. תמיכה בחוץ אומר, זה לא בחשבון. או נגד, או בעד, ואני חלק מכל העסק. הם הסכימו לעשות אותו חלק מכל העסק. ולכן, כיוון שזה יצריך להיות חלק מכל העסק, אז הקדוש ברוך הוא הוסיף לנו כאן את העניין הזה. ופה אנחנו חוזרים למה שהרבה פעמים הבאנו, את האמירה החדה מאוד, שהמאיר שפירא אמר, כשיהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. מי אמר את זה אליו? אמיר שפירא. מיובלי. מי זה אפיומי? כן, אמיר שפירא דופמי היה שנון מאוד. יש לו אמירות נפלאות. כשהוא פתח את הכנסייה הגדולה, הוא היה צריך לפתוח את הכנסייה הגדולה. אז איך הוא פתח את זה? במילים יפות מאוד. זו שיצרה כנסייה גדולה, אז איך הוא פתח את זה? הוא אמר ככה. בנוסח ספרד, התפילה מתחילה בהודו. בנוסח אשכנז, התפילה מתחילה במזמור שיר חזק, הדבר תל אביב. אבל כשמאים לכבוד השם לעולם, הנוסח הוא אחיד. אבל? אבל כשמאים לכבוד השם לעולם, אז הנוסח הוא אחיד. ברור. זו אמירה יפה מאוד שלו, שלמשל, אתם קוראים אדם ונאמר תורה, הם קוראים אדם. אז הוא שם לב לנקודה, אמר, אדם אין לו ריבוי של אדמים. אדם יש לו רק, בין עם ישראל הוא מיליון, בין שהוא אחד, הוא תמיד אדם. ולשון שפות אחרות, יש איש, זה היחיד, ויש רבים, אנשים. למילה אדמים אין ריבוי. למה שרוצה להגיד, תגיד לשופט הגוי ששאל אותך, מה זה, אנחנו חתולים, עכברים ביניכם, למה אתם קוראים רק את עצמכם אדם? אמרת לנו את השאלה, את התשובה הזאת. תגיד לו, ברוסית יש צ'לוביאק ויש לודי. צ'לוביאק זה אדם פרטי, ולודי זה... צ'לוביאק? תגיד לו, יש צ'לוביאק ויש לודי אצלכם, אתם רוסים. יש לכם צ'לוביאק, זה אדם היחיד, ולודי זה הרבים. אצלנו יש רק אדם, בין שאנחנו אחד, בין שאנחנו תמיד זה יודעים. טוב, אז בואו נחזור לעניין שלנו כעת עכשיו, כמו שדיברת על זה קודם. הקדוש ברוך הוא מעורר שנאה בינינו לבין התורה, זה חסד אלוקי גדול מאוד. רש"י אומר בספר הפרדס, לעתיד לבוא, נגיד תודה לקדוש ברוך הוא על האנטישמיות. אלמלא האנטישמיות, לא היינו קיימים כבר. למה? האנטישמיות יצרה מרחק בינינו, וזה מה שגם כן אמר אברהם אבינו לאליעזר. כשאליעזר רצה שביתו תינשא ליצחק, אמר לו אברהם, אתה ארור, אתה בן של חם, ואני ברוך, ואין ארור מדבק ברוך. הוא אמר לו, לא אמר לו אין ברוך מדבק ברוך. הברוך עלול לטעות, הוא עשה כזה ברוך ושאור לא רוצה. אבל שם טוב, הגיע טורקיה, רצה להגיע לארץ ישראל, לא זכר, חזר מטורקיה לארץ ישראל. אבל כשהגיע לטורקיה זה ערב שבת, טבל במקרה.
והנה קבוצה גויים טורקים לקראתו. הם ממלאים את הכביש ופוחד שיתחקר בהם כשהוא עובר. הוא עשה הקדוש ברוך הוא. פתאום הוא שומע, אחד הטורקים אומר לשני, תברחו מכאן, יש כאן ידי מסריח. הם ברחו ממנו ולא היה צריך להתחקר בהם. אז אנחנו צריכים לדעת שאחד מהדברים החסדים. עכשיו אני רוצה לעזור לעובדות שקרו. כשהאינתיפאדה הראשונה פרצה, זה היה ביום 40 למדינה, כמו שכתוב, שהנושא הזה, הרמב"ם 40 שנה עקוד בדור, הוא אמר אותו אלה ובדור. 40 שנה עקוד בדור. ביום 40 להחזרת המדינה, למדינה באום, פרצה אינתיפאדה הראשונה. מדוע? שאל אותי תלמיד, מה אני אומר על אינתיפאדה? אמרתי, בואו רשם שיש אינתיפאדה. פעולה מאוד, אותו זה פשוט, על פי הפסוק. עבר לי פעם סתם, באותו שבוע התפרסם שאלפי נשים יהודיות ניסו לערבים. זה באותו רגע שיש דבר כזה, הקדוש, סטופ, עצור, אין המשך, אי אפשר. אינתיפאדה פרצה כשנשים יהודיות הרשו לצאת להתחתן עם ערבים. זה היה דבר ראשון, הסכם אוסלו, מה עשה? אני לא יודע אם אתם זוכרים, באותו השבוע שהיה הסכם אוסלו, היה ניסויים של יהודיה עם ערבי והעיתון ידיעות אחרונות, הטיפש הזה, עשה מזה כותרת חשובה, הנה, השלום מגיע. מה עשה כזה בחור? יותר מ-1,500 הרוגים שילמנו ביוקר על ההתחברות הזאת. עכשיו רצו להקים ממשלה יחד עם אבאס, עם אבאס, מנסור, הקדוש ברוך הוא. הוא מסוכן מאוד. זה אומר בית הלוי על הפסוק שכתוב, הפך ליבם לשנועם. שאומר בית הלוי, הרי הדבר הזה הוא כל כך לא מובן לו. למה? אותו פרק כתוב שהאמת שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו מבין המצרים. חסדים של הקדוש ברוך הוא, אז למה כתוב שם בתורה, בתהילים, את הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא עושה לנו את הצרות, הפך לי בעם לשנוא. אומר, זה היה טובה גדולה לעם ישראל. למה? אז אנחנו אומרים, מתי יצאנו ממצרים, בזכות מה יצאנו ממצרים? היינו מצוינים שם, לא החלפנו את השפה, לא החלפנו את הביגוד, היינו זרים שם. שם זרים. אומר בית הלוי, בליבם, כשידעו שיש גלות, חשוב לטשטש את היהודים. אבל אם אתם יודעים, יותר שנא את המתבוללים יותר ממה שאת היהודים האותנטיים. אני רואה בהם רצון להיבלע בעם הגרמני. היטלר שנא את המתבוללים יותר ממה שאת היהודי האותנטי שלא מתבולל. הוא ראה בזה שהם רוצים להתבלל בתוך האומה הגרמנית, הוא לא רצה אותם בתוך האומה הגרמנית. זה מה שהקדוש ברוך הוא גם עשה בשואה, את השנאה הגדולה לעם ישראל. זה היה חשוב מאוד כדי שנדע את מקומנו בהיסטוריה. אז זאת אומרת ככה, מה שעכשיו, השנאה של הערבים שפרצה בצורה לא פשוטה, בא בגלל רעם. לכן אני אומר את האמירה של חזר, אומרים, לא נבראו רעמים שבלב, אלא לפשט, לא נבראו רעמים אלא כדי לפשט הקמיות שבלב. הגימטריה של רעם זה שי, מתנה שמיים, שהקדוש ברוך הוא שלח לנו את רעם, כדי שנבין מה שסמוטריץ צעק. עכשיו יש כאלה שמתחילים להעריך את מה שהוא צעק, שעמד על העקרונות שלו, אמר, אי אפשר לסמוך על הערבים. אני עצמי טעיתי, חשבתי שכיוון שהוא מזמר מאות חדשות, סנסור ויותר מזה, אני לא יודע אם סנסור, זאת אומרת, הוא זמר מאות חדשות, וזה גרם לי לחשוב אולי, אמנם חשבתי שמתוך שלא נשמע בא נשמע, אמנם הכל מטרה של את האינטרסים. הדור שלא נשמע, אבל נשמע, הוא בא ומתן את הקיטור בינינו לבין הפלסטינאים, שאם הערבי הישראלי יותר מכבד את המדינה, מוכן לזהות איתה, זה יקרין גם על עליהם. אבל זה כנראה זה לא ככה, לא
הקדוש ברוך הוא דרג אומר, כמו שמסביר שהאנטישמיות בחוץ לארץ זה בלתי מובנת לחלוטין. גם עכשיו, כל הזמן מנסים להבין מה הסיבת האנטישמיות. תולים את זה באל-אקצה, תולים את זה ב... זה עוד טעות. הם לא מבודקים את החלק הרוחני שבדבר. הדבר האמיתי זה מה שהזכרנו קודם. יש ברוך הוא רוצה להבדיל את אתכם מן העמים, כמו שכתוב בספר ויקרא שקראנו לפני שבועיים, ההפטרה של ספר, הפרסים של פרשת קדושים. והייתם לקדושים, והבדיל אתכם מן העמים, אומר רש"י, אם אתם מובדלים מן העמים, אתם שלי, ואם לאו, אתם שנברך, אז זה בחיים אתר. זה בדיוק מה שקרה היום, אתמול, וזה יום ירושלים. דווקא יום ירושלים. ירושלים כתוב, לעתיד לבוא, וישב ממזר באשדוד, בן אחד לא ייכנס לירושלים. אני יודע מה הכוונה, כתוב בפורך בצפן, בישראל, שאלו לרגל, הכוונה כנראה להתיישב בירושלים, להחזיק, לא. איך אומר הנביא ישעיה, הנה אני שם את ירושלים, סף רעל לכל העמים, כל נומסי עשרות יסרטו. עכשיו גם כתוב, כלפיד אש באמיר, לפיד אש באמיר ואכל, ימין ושמאל. מה שעשה כאן חיבור של ימים ושמאל לטובת רעם זה כנראה פשע גנוראי. הקדוש ברוך הוא משלם לנו עכשיו את זה במחיר גבוה. יש כבר נביאים ממשים, אנחנו לא רואים את גמר סבב הסופות. על כל פנים בואו נסכם את הדברים שאנחנו רואים פה בעולמנו. במירון היה אסון בלתי מובן. למה בלתי מובן? כי כל השנים היה אותו דוחק. כל השנים היה נס גדול לשמור עלינו. השנה, לא, אין נס גדול. למה? מירון זה גימטרייה כופר. אולי זה, אתה אמר, צדיקים שנבחרו להיות קורבנות הציבור, הם חיפרו עלינו. שעכשיו אנחנו רואים, הם ממשלה ברוך השם של שמאל. הנפגעים ברוך השם מועטים. כיפת ברזל מיירטת ברוך השם, וזה כתוב, גם כדאי שתשימו לגימטריה של פרק כיפת ברזל היא גם מדהימה. כיפת ברזל גימטריה זה בניסים ונפלאות. זה גימטריה אחת. אותו דבר גם כן, עוד גימטריה, במידת הרחמים. כל יום היה תקלה בכיפת ברזל, ולכן נפלו בתוך העיר, נפלו. זו הנקודה שהמשלים למה שרציתי היום לומר. אז שמתם לב, יש לנו כאן שרשרת של מוראות, ולמעשה כולם שזורים אחד בשני. הטלפון במירון, אני אגיד לכם גם סיום מלחמת העולם השנייה, היה לזה בתש"ה, בל"ג בעומר היה התחלת הכניעה. כיבוש ברלין היה בל"ג בעומר. זה דין שבדין. יכול להיות שבו זה דין שבדין, ספר של עוד, אבל זה הפך להיות למשיח. גם פה יכול להיות שכאן, מה שקורה לנו עכשיו, מידת הדין, שהערבים משתוללים עכשיו, זה מידת הדין, כדי שהיא הופכת לרחמים, שנתרחק מכל החלומות ההזויים האלה, להקים ממשלה שמאלנית. כבר היום נשמעים קולות, אבל לא מספיק. מפלגת שינוי יש כבר כמה קולות שצועקים. איזה טיפשות זו, לסמוך על הערבים. עדיין לא שמענו את בנט, כבר שמו לב. תמיד במראות כאלה בנט ולפיד מתלהמים מאוד נגד הערבים. הפעם הם שותקים, ממלאים פיהם מים. למה הם רוצים ללכת עם הערבים? פה כבר אנחנו רואים כמה זה מסוכן. עצם הדבר הזה שבנט ולפיד שותקים בגלל שהם רוצים את עדיין את השותפות של הערבים, זה מראה כמה צדק. מוסס, שאי אפשר לסמוך עליהם. הוא לא ידע שזה משמיים. כולם יודעים שאי אפשר לסמוך עליהם, לא חלס. מה? לדעת כולם יודעים שאי אפשר לסמוך עליהם, זה רק בשביל הכיסא. זה נקרא, לא, זה נקרא שוחד שמעביר עיני חכמים שהם האמינו, לא ככה. הם חשבו שזה אפשרי. אני גם חשבתי שכאן חל שינוי גדול, ללכת הימים כדי שישאלו בינינו, כדי שישאלו בעולם. אבל כנראה עוד לא הגיע הזמן.
כתוב הרי, אז הפך עולמים שפה ברורה לקרוא בשם השם. למה יש תקשורת עולמית שעשתה את כל כדור הארץ לכפר קטן? גם התחבורה וגם התקשורת האלקטרונית חיברה את כל כדור הארץ, עשתה אותו לכפר גבוה וקטן, כי זה מה שהכנה לקראת אחרית הימים, שכתוב אז הפך עולמים שפה ברורה כולם, לעובדה שכם אחד. זאת היה אחדות. אבל עכשיו האחדות הזאת היא מוקדמת. עדיין אנחנו לא בשלים, כי כל המטרה, קראתי את המטרה של ליברמן, זה לחזק חילול שבת, לפגוע בקדושת המשפחה על ידי נישואים אזרחיים, לגייס בחורי ישיבות שזה כל הקיום של מדינת ישראל, זה בזכות התורה. הבאתי גם ראייה חזקה מאוד. איפה אנחנו רואים את זה בעליל? ראשית כל, מאז שבגין עלה לשלטון ונתן תקציב לישיבות, הכלכלה של ישראל פורחת. דבר שני זה הגז שנמצא, שזה גם כן חזק מאוד את מדינת ישראל. בים התיכון נמצא ובוצעי גז רבים. אז אני שמתי לב לשמות. השמות העירו לי בעין, באלף, לא בעין, העירו לי את העניין. הגז הראשון המפורסם הגדול היה תמר. שאלתי את עצמי, בים לקרוא לשם תמר זה קצת מוזר, נכון? הוא קרא את זה השם ביתו שקוראים לתמר. אבל לצד זה תמר, זה פרי תמר. הגמרא בפרסר הפתחים אומרת, למה הקדוש ברוך הוא יקבלנו את זה לבבל? שם יש הרבה תמרים, נאכל תמרים ומטרה. אתה לא יודע את הקשר לאובי, לא משנה. לא אומרים שאכילת התמר היא באה ללמד תורה. המרבס השני שעכשיו עומד להיפתח זה לוויתן, גם זה היה קשה, זה טוב. לוויתן בכל זאת סביר יותר לקרוא לו בים. לוויתן פה שלוויתנים לא מסויים בים התיכון. זה יותר בכותב, זה לא מקום שלהם פה. בכל זאת, לוויתן שייך. רק מה זה סודת הלוויתן? השפשטו את החכמה לעתיד לבוא. וגם כן זה הסברנו תמיד, למה המדורות של ל"ג בעומר, מה זה המדורות? כי התורת הקבלה נקראת אור. אז הכל שמחת העתיד לבוא, זה התפשטות התורה בעולם. לכן כל הדברים הללו באים לומר לנו, רבותיי, אנחנו בשעה גדולה של ההיסטוריה, אני מביא ראייה מהפסוק, זה ראייה שלי, על פי החתם סופר. החתם סופר אומר, תשפ"א זה הפסוק, מהשפוט ירים ויון, מהשפוט, השפוט, המילה השפוט היא בליבר בתנ״ך, בדיוק תשפ"א. זאת השנה תשפ"א ירים ויון. אני הסתכלתי בפסוק עצמו ונדמתי. מה כתוב קודם? מקימי מאפר דל. מאפר דל בגימת המשיח בן דוד. בלי כולל, בלי מוסיף, יש עוד 100%. 424, 424. זה לא נפלא. הקימי מאפר דל, מהשפעת ירים ויום, תשפ"א. זאת אומרת, השנה, כל המאורעות, הם מכינים אותנו לקראת שעה גדולה מאוד. אבל לפני אחד, שנשכיל ונבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, וחלילה לא נחמיץ את ההזדמנות. כמה פעמים כאן הזמנו את האחרונות, וזה גם כן בסקר ירושלים. החמצת הזדמנות, יום ירושלים. בעקבות מלחמת ששת הימים, היה חזרה בתשובה גדולה מאוד בעולם. הוא עוד עושה כמה לתחייה. הישיבות, בעלי תשובה, ראשונה, אני חושב, זה יחידות בהיסטוריה, שכל הלומדים היו שם בלי רקע יהודי קודם. הישיבות בעלי תשובה קמו בעקבות מלחמת ששת הימים. ירושלים, יש התורה, הוא שמח, הכל התחיל לקרות במלחמת ששת הימים. אבל מלחמת ששת הימים הייתה צריכה להביא גאולה. למה? החידה אומר, רוח אלוקים מרחבת אדוניים, זה תשכ"ח. לקראת תשכ"ח קיבלנו את ירושלים. אבל קיבלנו את ירושלים ולא הפכנו אותה. קיבלנו את ירושלים של מטה. תחילה זה היה גם ירושלים שמעלה, פתחו איתה בכנסת את הישיבה החגיגית. ישעיהו, אמנם היה תימני, אבל מהמערך. בפרקי יהודיה מתהילים. הכל היה בצורה רוחנית יותר. זה היה צריך לגליל אבי משיח. אבל לא, הוא בא הרבה זמן, דיין דיבר שישראל הפכה להיות מעצמה. צבאית, דיברו דברי שחץ וגאווה. אבל בעיקר היה הספר שאחד המשרדים בממשלה הוציא לאור,
אתה עשית זאת, לא הקדוש ברוך הוא, אתה עשית זאת. הם הצטרפו בעמותינו הרבים לקנאים, מהצד השני, תקפו את הניסים ואמרו, זה לא ניסים, זה סתרה אחת. אז גם כן דבר נורא והיום, לומר שהשטן התיישב על כיסא השם. אנחנו יודעים שנעדים בהודעה כל עושה הקדוש ברוך הוא. הם אמרו את הניסים עשה חלילה, סתרה אחת, לא נתראה בניסיון. זה הכל היה, עכשיו לכן אני אומר שהכל התחיל בירושלים. בירושלים היה לנו הזדמנות להביא את המקדש משמיים, גם אז, אם אתם זוכרים. אחרי כמה שעות שכבשנו את הכותל, אמרנו, אבא את בידינו. אז היה נחזיר לרבק את המפתחות, הוא אומר, מי צריך את הוותיקן הזה, על בית המקדש. אז אומנם, מה שאמרו, במלחמה על הבית בידינו, במיוחד אחר כך שהזכירו את הכותל. כי בן אדם לא יודע מה זה בית המקדש, את הכותל כן ידעו מה זה. דווקא הכותל עוד יותר ריטט את הלבות מאשר הר הבית. זה מגלה לנו את הטעות שלנו. הכותל זה שריד של חורבן, זה לא בניין. אחרי של חורבן. בית המקדש זה עיקר. לכן אנחנו צריכים לראות מה שפרץ בהר הבית. בא להזכיר לנו שצריך לבקש לפעול. שאם אנחנו זוכרים כירושלמי פרק ה' של המסר שני, שאמר שאנחנו נבנה את המקדש, הרי ודאי אנחנו צריכים לעשות כל מיני פעולות. יש גם פעולות חיוביות מאוד בכל המקדש. יש כאלה שנותנים הרצאות כל הזמן. חפץ חיים הרי אמר, כדי לקרב את הגאולה, צריך ללמוד הלכות קודשים, כדי שנראה לקדוש ברוך הוא אומר, נתן משל. כשהחתן יודע שהכלה כבר נמצאת בעולם החתונות, אז מה שלא יהיה, הוא מקצר, הוא מעוף, הוא אפילו מפסיק כל מה שהוא עושה, מתלבש ורץ לחופה. כך אומר, כשאנחנו נהיה מוכנים ללכות קורבנות, ונדע אותם היטב, צריך ללמוד קורבנות, זה לא פשוט. אז זה יביא את הגאולה. לכן אני אומר, רבותיי, גם מה שקורה עכשיו בדרום, אני יודע בדיוק מה יוצא שם. הכל פונים, עזה זה מקום ששמשון קלקל. שם, לכן בדרך חברון, בשני המקומות האלה, היה לנו הרבה צרות מהזתים והחברונאים. שמשון, שהיה נועד להיות, הוא יחל להושיע את ישראל, הוא עשה גם כמה טעויות. אבל בעזה הייתה טעות הגדולה שלו שם, משהו, הוא מוצא את האישה היא. עזה, זה בא לומר לנו, צריך לתקן גם את הנקודות האלה. שמשון נכשל בנושא הזה, אנחנו נכשלים שלא מוכרים מספיק. אבל הקדוש ברוך הוא כתמנה, גם עכשיו בוודאי הקיץ הזה כנראה לא יהיה אפשרי לעשות את תהלוכת הגאווה השחצנית הזאת. מה שכתוב שם גם כן באותו גמרא שהזכרנו, שלא יהיה ממשלה, כתוב שם גם כן. הנושא הזה של הגאווה להתבטל. הם קוראים לזה מצד הגאווה, גאווה, חורבן של גאווה. לעשות מתנופת ותועבה, גאווה. אז זהו מה שרציתי לומר לכם רבותיי. יש כאן שרשרת של מראות, ומאחוזת אחת להם, גאולת ישראל, אבל הכל תלוי בנו בעזרת השם.